עשינו קובץ, עוד פעם. נקודות. נקודה ראשונה, כל הבא מתחילת אצילותו, אינו מקבל שינוי. נקודה שנייה של שורה 14, הדבר הראשון שבא מתחילת אצילותו, בבריאה, הוא הבחירה ביתר דבקות. ולכן, בחירה זו הופכת לרעיון מוביל, שכל רעיונות המשנה חייבים להיות כאלה שתומכים ברעיון הזה. נקודה הבאה. הפרצוף הראשון שיצא כדי לבטא את יתר הדבקות, היה פרצוף גלגלתא, שהוא בריח התיכון של עולם אדם קדמון. נקודה הבאה. פרצוף זה לא יכול היה לקיים את כל הרעיון, אלא רק עד הטבור, ולכן היה צריך להוליד מתוכו פרצוף נוסף שימשיך לעשות את העבודה בסטנדרט יותר נמוך. במקום זיווג על ד' יעשה הזיווג רק על ג', והוא נקרא פרצוף אב. נקודה הבאה. גם אב לא הצליח לעשות את כל העבודה, והיה צריך על ידי הביטוש להסתלק כדי שיהיה לו מקום פנוי להוליד. פרצוף הבא נקרא סג. שימשיך את התיקון. נקודה הבאה. פרצופי אב וסג, שבאו כעזר לגלגלתא, תקנו רק עד הטבור דאק. יוצא מכך שכל המקום שמטבור ולמטה עדיין אינו מתוקן. דהיינו, לא מבטא ותומך ברעיון של לקבל באמנת להשפיע בחלק הרצון הזה. נקודה הבאה. לאחר פרצוף סג נולד עולם הניקודים בקטנות, ומילה באופן חלקי את שתי שלישים עליונים דנהידאק. אולם כשרצה למלא באור של מטרת הבריאה, שהוא אור החוכמה, מקום זה גרם לשבירה. נקודה הבאה. לאחריו יצא עולם הצילות כדי להמשיך את התיקון, אולם היה חייב להוריד סטנדרטים. וויתר על הרצון לקבל בעלונת להשפיע באופן זמני, ועבד רק אם להשפיע בעלונת להשפיע. אולם עם שאיפה מתמדת של לקבל באמנת להשפיע. נקודה הבאה. שאיפה זו התבטאה בעלייה של רצונות מעולמות בריאה, יצירה ועשייה, שלשם נפלו הכלים בשבירה, ובכל פעם תיקן חלק מהם.
נקודה הבאה. כדי לעשות את המעבר של הכלים מעולמות ביאה, כשיבואו לתיקון בעולם הצילות, היה צריך את נשמת אדם הראשון, ובהמשך של נשמות הצדיקים, כדי שיתקנו לאט לאט את הרצונות שנמצאים בשליש תחתון דניי דאק, מקום עולמות ביאה. נקודה הבאה. כאשר יתוקנו רצונות אלו, אז תתבטל הפרסה והתפשטו רגלי הצילות עד נקודת העולם הזה, ויחזרו לסטנדרט גבוה יותר של הרעיון המרכזי של לקבל בעלונת להשפיע, והוא שכתוב, ועמדו רגליו על הר הזיתים. נקודה הבאה, משיח נקרא גדלות ההשגה, דהיינו קבלת אור חוכמה, גם במקום נהי דאק. וזה יהיה אפשרי, כאמור, רק בגמר תיקון. עד כאן היום, תודה רבה.